מה קורה פה? פרופסור יהודה אדלר, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. האומנם הכל כל כך טוב שאפשר לעשות הקלות נוספות בנתב"ג לתיירים שבהם הם רוצים לסכסך, ספוטניק 5? אני חייב להגיד לך משהו, אני מציע... אגב, רוסבוזוב תעשה מוסקבה להסדיר את העניין. אני מציע למי שאני מציע בממשלת ישראל, רק צעד אחד הם עוד לא עשו. ללכת לנמל התעופה בן גוריון, וכל מי שנוחת, להגיד לו, הווה נגילה. זה הדבר היחידי שלא נעשה. כל ההחלטות האלה הן מאוד תמוהות בעיניי, הן לא בזמן, הן מוקדמות. גם דיברנו בשבוע שעבר על ההחלטה של שר התיירות, לגבי כך שאנשים רק עם שני חיסונים יכולים להיכנס לארץ. תראו מה קורה במערב אירופה, מה קורה בצרפת, בגרמניה, במדינות אחרות, שם אין את הבוסטר, או יש את הבוסטר במידה מאוד קטנה, ויש שם התפרצות נוראית של הקורונה. אז זו טעות ראשונה. הטעות השנייה היא להסתפק בבדיקת אנטיגן ולא ה-PCR. חבר'ה, ככה לא מנהלים מגפה. עכשיו, הבעיה היא שהטעויות האלה חוזרות ונשנות. הרי מה מנצח כאן? הפן הכלכלי. לא רוצים לשלם פיצויים לחברות הנסיעות, לחברות התעופה, ואז מחליטים את מה שמחליטים, וזה עולה לנו בבריאות ובחיים. ולכן אני חושב שטוב תעשה ממשלת ישראל, אם תבטל את ההקלות האלה, ולהפוך הוא ותחמיר אותם. אגב, הם רק יובאו לדיון, נכון? הם עוד לא אושרו עדיין ברמה... עצם המחשבה זה... אבל זהו, אני מוטרד רק מדבר אחד. בכל פעם שמתפרסם דבר כזה, הרי יושב אותו בן אדם שיש לו עדיין דילמה אם לעשות את הבוסטר, אם לקחת את הילדים שלו, אם בכלל להתחסן, כל מיני כאלה. אומרים לו, לך תתחסן. למה שאני אתחסן רגע? בעצם, תראה, הם מבטלים את כל הזה, אפילו אז זה הוחלש, זה כבר לא בודקים, הוא יכול לבוא, יש תיירות. בעצם אנחנו מייצרים אווירת סוף קורס כשהקורס בעיצומו. הקורס לא רק שהוא בעיצומו, מקדם ההדבקה כמעט אחד. יש עלייה גם במספר החולים, אם אנחנו נשווה לשבוע שעבר. נגיד את זה, אנחנו בשום גל עד עכשיו לא הגענו לרמה כזאת של 500 מומתים, ואז, והרמנו ידיים. תמיד הגענו למספר דו-ספרתי, ועכשיו יושבים כאן שרים, ואומרים לנו, אנחנו במצב מצוין, הגל דאח, ואני אומרת לה, אבל פרופסור אנבליצר כותב כך וכך, פרופסור אנסגל כותב כך וכך הבוקר. הם לא מעודכנים הנתונים של היום, הם מעודכנים הנתונים של לפני שבוע. הם לא מעודכנים באיך לנהל מגפה. ואני חושב ש... אני כבר אומר זה שנתיים, ומי יותר טוב משניכם יודע את זה, אבל אני אומר זה בכל מקום, הם לא יודעים לנהל מגפה. הם הוכיחו לנו את זה, תעבירו את זה ממכם. אוקיי, הניצחון היחידי שיש לנו במגפה הנוכחית, זה עניין החיסונים. ובאמת כאן שפו עשינו אחלה עבודה. אבל, אגב, יש שחרור גם בחיסוני ילדים. זה נדחה עכשיו יום רביעי הבא, והעלייה היא בעיקר בילדים. שלא מחוסנים, כמו שצפינו וכמו שאמרתי. לעשות את ההקלות האלה בבן גוריון, במקום להחמיר, במקום לעשות את הבדיקה כמו שעושים בלונדון יומיים אחרי, כדי לראות האם הוא נדבק גם בזמן הטיסה. הרי כל הזמן הגורמים המקצועיים שדיברנו איתם, כולם, כמובן כולל אתה אומרים, צריך להוסיף על הבדיקה אחרי שנוחתים, בדיקה אחרי יומיים. נכון. וכאן אומרים לנו, לא שאם לוגיסטים אפשר, כאילו שבלונדון כל התיירים הישראלים שנוסעים לשם לא יודעים איך לעשות את זה. יודעים טוב מאוד. אבל עכשיו, במקום לעשות את האקסטרה צעד הזה, לוקחים את זה אחורה להקלה. את טסה ללונדון, או בכל מקום באנגליה, את חייבת להירשם לבדיקה יומיים אחר כך, יש לך את המקומות באנגליה, ואת משלמת, ואת לא נכנסת לאנגליה בלי האישור הזה. אבל ככה מנהלים מגפה. עכשיו, לא שלונדון ואנגליה זה בדיוק הדוגמה הנכונה, אבל צריך ללמוד את הדברים הנכונים ואת הדברים הלא נכונים להתעלם. העלייה הזאת במקדם ההדבקה היא לא רק הילדים, היא גם המבוגרים. והאם החיסון השלישי, התוקף שלו יורד? אגב, אתמול דיברנו עם פרופסור דרור מבורך מהדסה עין כרם, הוא אמר שכל המצטרפים החדשים, הוא אמר שיש מצטרפים חדשים למחלקה. יש להם עלייה שם. יש שם עלייה. יש שם עלייה, כן. הוא אמר שהם כבר הגיעו לחולה אחד ועכשיו הם לחמישה וזה פלוס. הוא אמר שהם כולם לא מחוסנים. אז זאת כן אינדיקציה מסוימת, אבל כן יש פה איזושהי דאגה. פרופסור אדלר, לגבי החיסון השלישי, הייתה בהתחלה הערכה שהוא ייתן לנו חיסוניות לתקופה יותר ארוכה מהשניים הראשונים, כי זה מה שאנחנו יודעים מהניסיון של חיסונים, שהחיסון השלישי נותן יותר תוקף. אנחנו עלולים להתבדות אז כאן? לצערי עלולים, עדיין לא ידוע, נתתי לכם נתונים התחלתיים. שוב, אנחנו צריכים להזכיר, בודקים את האנשים שנדמה לי התחסנו בבוסטר באוגוסט, בתחילת אוגוסט, נכון? אנחנו מדברים על אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, אנחנו רק באמצע נובמבר. שלושה וחצי חודשים. עכשיו,
אוקיי, ומתחילה ירידה. נכון. בכל מקרה... אבל עוד פעם, זה קבוצה קטנה מאוד, אני לא חושב שצריך להסיק מסקנות, אבל צריך לנקוט... כמה החזיק, מתי בעצם דיברנו על זה שהחיסון השני מיצה את עוצמתו? חצי שנה. חצי שנה. כן. אז אני מניח שזה לא יהיה פחות מחצי שנה. נכון, נכון. לא שאנשים שעכשיו זיהו, איבדו את המיגון. נכון, נכון. הרבה ציפו עטילה שהבוסטר, החיסון השלישי, יחזיק שנה. ואני מקווה שזה נכון. לפי הנתונים שעכשיו ולפי העלייה במקדם ההדבקה, צריך מאוד להיזהר. אני כבר לא מדבר על הלא מחוסנים. הלא מחוסנים מבחינתי, הם בגדר... הם לא מחוסנים. הם מתאבדים. בתי הקברות מלאים בלא מחוסנים, לצערי הרב. כן. אני מדבר על אנשים שמחוסנים ועושים את הכל לפי ההדוויות של משרד הבריאות, ויכול להיות מאוד שהבוסטר יחזיק מעמד פחות משנה. בסדר. מאוד יכול להיות, אבל צריך לחכות ולהמתין. תן לי 9 חודשים לוקח. נראה לי 9 חודשים, תראה, אם זה שנה והווירוס לא ישתנה, לא יהיה וריאנט שהוא עוקף חיסון, אז גם בשפעת אנחנו מקבלים פעם בשנה. נכון. אז בוא נחכה ונראה. אם זה המצב זה יהיה טוב. נכון. בדיוק. שנה זה מושלם. נכון. זה הופך את זה לסוג של משהו, חלק מהחיים שלנו, התחסנת פעם בשנה, יחד עם השפעת, המשכת בחייך. אחלה. אבל אם זה פחות, באמת, אז שוב יפתח את הדיון בעיקר. מה שמטריד, גם אתה וגם אני נלך לקחת את הבוסטר הרביעי. זה אתה ואני וגם אלכס. נכון, אבל... אבל לא הדיון ממש... שיפתח פה על פייזר והשטן הגדול והסדר עולמי חדש, ואתה נאצי, הוא יחזור שוב. כן, אבל בוא... אני פשיסט כמובן. כן, אבל עתידה פשוטך, בוא נראה גם דברים אופטימיים. כן. גם מרק וגם פייזר. תרופות. תרופות. כן. זאת אומרת, סל הכלים שלנו במלחמה נגד המגיפה הזאת הולך וגדל. ולכן אני חושב שסך הכל... צריך גם לראות את הצדדים האופטימיים. אנחנו נלחמים, אנחנו מצליחים, החיסון עובד, לא ידוע לכמה זמן, אבל סך הכל יש גם דברים אופטימיים, לא רק דברים פסימיים. אני צריך להזכיר לאנשים שאולי פספסו, ולא כמוך וכמוני כל הזמן מהללים את החיסונים, פספסו שאוקיי, מאז אוגוסט אנחנו חיים אחלה חיים. נכון. זאת אומרת, אתה לא נלחץ אם אתה בטעות לא שכחת לשים מסכה באיזה מקום. אתמול הייתי בהיכל התרבות, בסדר? בתל אביב. מפוצץ. אנשים עם מסכות, הכל בסדר, מקפידים על הכללים. בודקים? בונה, קונצרט. בודקים כן? בכניסה? יפה מאוד. קונצרטים, הופעות ומופעים. את רואה? חתונות. בודקים. בסוף השבוע שעבר, ביום 5 שעבר, חתונה ענקית. תרשה לי, אטילה, לגלגל עיניים, ואני אגיד לך גם למה. לא, אני אגיד לך למה. גם בחתונה, בחוות רונית, אני נותן קרדיט, בדקו אחד-אחד. 5 בני אדם, אלכס, לא מחוסנים, לא הוכנסו לחתונה. 5. אז זה מאוד מרשים, זה לא אמיתי. מה שקורה בחיים האמיתיים. לא בכל המקומות. לא ואני לא מדברת על התו הירוק, אני מדברת גם על מסכות. אין יותר מסכות, וזה גם, אני לא מאשימה את הציבור, כי אתם יודעים, אתם רואים ברשתות החברתיות, כל מיני משפיעני רשת מעלים תמונות מתוך ישיבות ממשלה ומתוך ישיבות משטרה, כשהשרים עצמם בלי מסכות, הם אומרים, הורדנו רגע לטובת הצילום. איזו בדיחה הזאת? אני אגיד לך יותר איזה מזה. איזה ממסר אתם משדרים? אלכס, אני אגיד לך יותר מזה. אם מר בנט וחבר מרעב לא היו אומרים, המגיפה מאחורינו והכל טוב... למה להגיד את המשפט הזה? תקשיבו, למה? אז לא היו רק 4 מיליון בוסטרים, היו 5-6 מיליון. נכון, נכון. וגם חיסוני ילדים היו מקבלים בוסט. בוודאי, בוודאי. התחושה בציבורי שזהו, זה מאחורינו עד הפעם הבאה. כי נותנים להם, אלכס, נותנים להם את התחושה הזאת, אלוהים. מה הכי מעצבן אותי? יושבים כאן שרים, אתמול גם ישבו כאן שרים, ואומרים לנו, אבל זאת אחריות אישית של הציבור. לא, זאת לא אחריות אישית של הציבור. אתם הרגולטור, אתם המדינה. למדינה יש פה משמעות. אתם לא יכולים להפקיר את האזרחים כל אחד להתנהגותו שלו. זה לא יכול לקרות. זה לא עובד. זאת הביקורת של הממשלה הקודמת. את יודעת למה זה לא עובד? כבר למדנו שזה לא עובד. לא עם הציבור הישראלי. ומה לעשות? אתם המנהיגים צריכים להבין שזה לא עובד ככה ב... יאללה, סבבה, כל טוב. אני הייתי מצפה ממנהיג שכתב ספר. כן. איך ננצח מגפה. לא נעזוב את הספר הזה. חבר'ה, זה כתוב. מה שכתוב עומדים אחורה. כן, אבל אתה מנהיג, אתה רוצה לשחרר, והכלכלה, ואתה רוצה להגיד הישגים. בסדר, בסדר גמור. אני אעבור עליו. ואגב, צריך להגיד שבהתנהלות בגל הרביעי הוא התנהל נכון, מאוד. אני ממש לא חושב כמוך. לא חושב. הוא איחר בתגובות. נכון. הדף השמח שהיה בדיחה, וזה גרם להרבה יותר נפגעים ומתים במדינה. נכון.